אין לך כלום? כלום? לא, אין טביעות אצבע, אף אחד לא ראה כלום, אין מצלמות אבטחה, כלום. תחפש מצלמות אבטחה בכספומטים, בחנויות ליד. מחפש, מחפש. אין מצב שפורץ נכנס לדירה, הרג מישהו ונעלם. גם אני חושב. זה לא מרגל של הקגב הזה, זה מסומם דביל. זה לא מסומם דביל. על סמך מה אתה אומר את זה?